יש משהו נורא מיוחד באווירה פה. וואו, קודם כל זה בקיבוץ, בטבע. אני חושבת שיש פה אנרגיה מסוימת שאין בשום מקום אחר שרקדתי בו אי פעם. שמעתי על הסדנה מהמגמת מחול שגדלתי בה, ואז באתי לאודישן. נפעמתי מהמקום, וזה היה לי ברור שזה מה שהולך לקרות. זה עשה לי ממש טוב להגיע לכאן, למקום היפה הזה, ולעבוד בו חוויה שהיא מאוד מאוד טוטלית. זה בעצם גם העניין המקצועי. סדנת המחול היא מוסד שקיים כבר הרבה שנים, עם הרבה ניסיון, ואני חושב שביחד עם המקצועיות הזאת יש פה גם הרבה לב. אני מרגישה שהמסגרת שאנחנו חיות בקהילה, ואנחנו חולקות אותם הדברים, אז זה מאוד מאוד תומך בהתמודדות שלי בסטודיו. בעצם משהו שהוא מסביב לשעון, מתעסק בעולם המחול מכל מיני זוויות. אני מרגיש שעברתי פה תהליך, להבין איך אתה עובד על במה מקצועית, איך אני ניגש לכוריאוגרף, איך אני שואל אותו שאלות. להכיר את הגוף, ללמוד להופיע. לא להיות רק רקדנית שהיא מבצעת, גם לחפש, לחקור. וזה מין תהליך חקירה כזה שלא נגמר על מה עוד אני יכולה להביא, מה עוד אני יכולה לנסות שלא ניסיתי. אני מרגישה שהתפתחתי פה לא רק כרקדנית, אלא ממש כבן אדם. באופן כללי אני מרגישה שמשהו בי נורא נפתח. יש אווירה בטוחה שתומכים בי ומאמינים בי כמו שאני. משהו מאוד יפה בגעתון שאתה לומד להתמודד עם הרבה סוגים שונים של במות. כל הופעה מקבלת אופי משלה. אנחנו פותחים את עצמנו לקהלים שונים. זה ממש פתח לי את הראש ל1,000 דרכים שיש להצליח בעולם המחול ולהתקיים בו.